פרק, נלמד פרקי אבות, פרק ד' משנה י' ג', רבי יהודה אומר, הווה זהיר בתלמוד ששגגת תלמוד עולה זדון. מי זה רבי יהודה? יש אומרים רבי יהודה בר אילאי, שהוא היה מתלמידי רבי עקיבא בירושלמי, הרבה פעמים מוזכר, אמר רבי יהודה בשם רבי טרפון. מי זה רבי טרפון? שהיה מתושבי העיר לוד. לא סתם אנחנו קוראים למקום הזה קריאת התנאים. אחד אמר לי, מה אתה מסתלבט עלינו כאן בלוד, אתה אומר לנו קריאת התנאים? הנה, עוד אחד, רבי יהודה בר אילאי, תלמידו של רבי טרפון, שהיה בלוד, רבי אליעזר הגדול, רבי עקיבא ועוד. אז הוא אומר, למה צריך כל כך הרבה... הרבה תנאים היו בעיר לוד. עכשיו, למה צריך להגיד שאם אדם צריך להיות זהיר בתלמוד, שאם אדם שוגג, בלי כוונה, מחייבים אותו בכוונה. אתם יודעים מה המשמעות של הדבר? אדם עשה דבר, הוא לא התכוון. יבוא לבית משפט, יגידו לו, לא עשית את זה בכוונה. אתם יודעים מה הפער, אם זה שגגה, בלי כוונה, אם זה מדיד שזה בכוונה, נכון? להבדיל, שלא נדע, רצח בשגגה, אדם לא התכוון, או רצח במזיד בכוונה, זה פערים גדולים בבית משפט. אז להבדיל, למה לימוד תורה, התלמוד, מי ששוגה, בלי כוונה, אתה מחייב אותו כאילו מה? אתה, כאילו הוא טועה ומטה בכוונה, עד כדי כך? הרי אתם מסכימים שיש הבדל בין שוגג לבין מזיד? רבנו בן יושחי אומר, אם הרב טועה בהלכה, הוא לא שם לב, פתאום הוא לומד, אומר, וואי, טעיתי בדבר ההלכה. עכשיו הוא מתבייש, מה יגיד לכולם, טעיתי? כמה אנשים מוכנים לעמוד בפרט ולהגיד טעיתי? היה רב אחד גדול, קראו לו המלאך רפאל, רבי רפאל ברדוגו. זר צדיק וקדוש לברכה. יום אחד הוא נתן הוראה בהלכות שחיטה. והתברר לו שהוא טעה. הוא אמר, תפרסמו בכל העיר, שטעיתי בדבר ההלכה. אתם יודעים איזה רב העיר? לא פרש לאבי, לא פדיחה? הוא אומר, אם טעיתי, וזה מה שבן ישחי אומר, למה זה נקרא שגגה לזדון? כי הוא בהתחלה בדאווין טעה, וזה הופך למה? למדיד, הוא מתבייש. כמה יש כמו רבי רפאל ברדוגו מוכנים להגיד את המילה טעיתי? כמה לנו קשה להגיד את המילה טעיתי? זה לא נעים. בפרט אם אתה מורה לאנשים מה לעשות, אז הטעות היא יותר בעלת משמעות. ככה בן ישחי מסביר. והתן חומה כותב שאדם לא ילמד בספר לא מוגה. היום כמעט כל הספרים מוגים, על פי רוב. אבל בעבר מה היו עושים? יש ספר שהיו מעתיקים. אתה שואל איזה תלמיד העתיק? ילד בכיתה ד' או בחור בגיל 14? לדעת, ואם הספר לא מוגה, תכתוב עליו, לא מוגה. אולי בדוגמה, במקום להגיד את המילה חייב, הוא כתב פטור. ועד אתה מקום לתעשו, אדם יכול להפוך למותר. לכן אסור גם להחזיק, אל תחזיק עוולה בביתך. ביור אחד, מה זה עוולה בביתך? דוגמה, תשאיר חלון בלי סורגים. שמישהו לא ייפול. כמה דברים, אבל עוולה בתור ביתך, להשאיר ספר שהוא לא מתוקן, שלא יהיה טעות הלכתית גדולה. עכשיו, הספורנו כותב, מה זה שגגה? הוא אומר, ביור אחר. אם שגגת והתרשלת מללמוד תורה, ואז ילדת את התורה, אז בסוף אתה ודאי תהיה מזיד בהלכה, אתה לא תדע. ולדוגמה, אתה רואה, יש לך דוגמה, אננס, נכון? מה מבחים על אננס? מה אתם אומרים? עץ, אדמה. הנה, אבי, מה הוא אמר? עץ. אם האננס היה גודל על עץ ונופל לנו על האור ראש, מה היה קורה לנו? הראש היה מתפוצץ. הוא התכוון לקורפוס. לא, כשאין כיף זה גדל. או, האמת כבארץ לא הרבה מגדלים, יש שם אזור מפתחים, בארץ קצת, אבל זה לא... כשאני בפנמה, הייתי בצרפת, שם זה קו המשווה, שם כל אננס, יורו אחד, אתה מקבל אננס, ברכב את הארץ, נותן ברכה וטהרה ושמחה, כי הוא עשיסי, לא היום, מביא לך אותם קטנים, אתה יודע, עבר עליהם השנה, אני אומר בצחוק. אז הנה, מה הוא אמר? עכשיו, אם אתה דוגמה ברך על אננס, לדוגמה, אתה ברך על הבץ, זה שקר, הוא לא גודל בעץ, הוא גודל באדמה. סליחה על הבאה, על בננה מה מברכים? בננה זה אדמה. הרבה רבני מרוקו בהתחלה היו שוגים. והם עדיין גודלים על עץ. איך? ועדיין גודלים על עץ. כן, כיוון למה? שאלת השאלה, הרי זה גודל על העץ, נכון? שאלת שאלה הכי הגיונית. יש רבנים בשוטים שטעו בזה. אז מה התשובה? כיוון שהבננה, כל שנה, הדוגמה, כאן הקלח הזה, יוצא הפירות הבננות, שנה הבאה הקלח הזה מתייבש, יוצא לו תמיד ענפים חדשים. מלמטה? מלמטה, מהצד. אני ראיתי.
אז לכן, הגדרה של עץ, שהגזע שלו מתקיים, קיים משנה לשנה. בננה הוא כל פעם מתחדש, מוציא חורים חדשים. לכן ברכתו האדמה, אם תחכה 3 שנים לבננה, לא יודע מתי תאכל את הבננה. זה לא שייך לגובה השיח, לא. גובה העץ או משהו? אם הוא קיים הענפי שלו משנה לשנה או לא. בננה מה שהיום יש, שנה הבאה זה לא אותו ענף, זה ענף חדש. יש עניין בחציל גם אפילו. חציל, או אישהו... מה או עץ? עכשיו, הרדב"ז כותב, 500 שנה את השאלה שלך. אם תברך על חציל, תחכה לעורלה, תחכה את כל השנים האלה, אתה יודע מה יקרה לך? לא יהיה חציל, שנה ראשונה יש לו פרי עסיסי. שנה שנייה עוד עסיסי, שנה שלישי, הלך הכל. לכן אם אדם לא לומד, אז זה קריטי, זה עץ או אדמה, עורלה או לא עורלה. תכתוב אותה בשנה הראשונה או לא. אז אם אדם לא לומד, אבל מה המאירי אומר? אם אתה מתרשל מללמוד, בסוף זה מזיד, אתה סתם אומר אדמה, אתה אומר עץ, בסוף אדם שוגג בדבר הלכה. עכשיו בואו נראה עוד דבר, ברשותכם. הרדב"ז, הזכרנו את הרדב"ז במצרים, נכון? לפני 500 שנה הרדב"ז כותב, אתה חייב לקרוא את המקרא עם טעמי המקרא. למה עם טעמי מקרא? הטעמים זה לא סתם עושה פתאום זר ריקה, עושר פזר גדול, כל הדברים האלה, למה? זה נותן משמעות, טון לדבר. אתה יכול להגיד בוקר טוב, או בוקר טוב. מה, אתה כועס עליי? בוקר טוב זה יותר בניחותא. הטעמי המקרא נותנים לך הבנה. ולכן אם אתה לא לומד את הטעמי מקרא, אתה קורא את הטקסט, זה כמו לתקרר מכתב. אדם אומר לך, אנא ממך, תיגש לבנק הדואר, תסדיר את זה ואת זה. אדם יגיד, לא, הוא אומר, אנא ממך, לך לבנק. אם אדם לא קורא את זה בטעם הנכון, מה זה נקרא? אתה חושב שמישהו כועס עליך, ובכלל לפעמים שמתכתבים, לפעמים אתה חושב שלם כועס, הוא לא מתכוון. לכן חשוב ללמוד בטעמי המקרא, למה? זה גם סוג של לא יהיה חליל לזדון, אלא שלא נגיע לזדון. עוד דבר, בלימוד התורה צריך לדעת מה ללמד. אתה לא יכול לבוא איתו בן אדם, תתחיל, נגיד לו בוא נלמד קבלה מעשית. הוא לא ידע את הבסיס, הקבלה מעשית תזיק לו. תראו ליקוטי מוהר"ן, קבלה גימטריה ניאוף. אני מכיר הרבה אנשים שלומדים קבלה לעם, והם נואפים מאוד גדולים, למה? קבלה זה יכול להכות בבן אדם. אני מכיר עשרות אנשים שכתבו כמהים, ולא האריכו ימים. זה לא צחוק, אם עד אין אדם הגנה נכונה, הרב כדורי היה אומר לבן אדם, למה הכדורי האריך ימים? הוא אומר, אם אתה לא לומד, אם אתה לא תשמור שבת לדוגמה, הקמיה של המלאך הוא לא יעזור לך. אז אתה כופה את המלאך לעשות דבר בניגוד לרצון שלו, המלאך מתקם בבן אדם. ועל זה הרמח"ל הקדוש כותב, אמת שלא במקומה, מה זה נקרא? שקר. למה זה שקר? כי אם אתה נותן לבן אדם דבר שזה גדול עליו, מה שנקרא, תן לילד להרים עכשיו משקל גדול. רחמנות, ילד קטן. להעמיס על בן אדם, או ללמד אותו הלכות קשות. גר שבא להתגייר, אל תגיד לו עכשיו הלכות ריבית, תשגע אותו, הוא בקושי, אתה יודע, הוא בא להתקרב, אתה... שמחת כאן. נכון, רון? אתה יכול לבוא לך, תודה רבה צדיק. אתה יכול לבוא להכביד על אנשים? לא. צריך לבוא בנחת. יש הלכות, דוגמה, כתוב, מחלל שבת מות יומת. תחשוב שאדם בא להרצאה, מחלל שבת מות יומת. מה אדם יעשה? אבי, מה, מי שער? נדרקו עליו את הרב את השולחנות. יאללה, התחלה. אז זה מה שפרקי עבוד אומר. אם לפעמים שגגה יהפוך לזדון, למה? תתחיל איתם ישר בדינים. הלו, מישהו יודע חייב גיהנום. כמו ששרון לפעמים כאן יכניס אותנו ללחץ כאן בשיעור. כי לפעמים אתה נופל על האנשים הלא נכונים, ואדם מקבל קביעות. התורה צריכה להיות, היא לא משתנית. התורה לא מוצא חן בעיני האנשים, אבל התורה צריכה להיות דרכי נועם, חוכמה, מה להגיד, ומתי להגיד, וכמה להגיד. וזה מה שנסיים בשאול. דוד המלך נותן משימה לשאול להחריט את כל עמלק. שאול מה הלך? הרג את כל הזכרים. את הנקבות הוא השאיר. בא דוד המלך, מתלונן עליו. שאול, למה לא הרגת את הנקבות של עמלק? יש לך מתחיום מהתורה. הוא אומר, מה כתוב? זכר, כתוב, אנחנו אומרים, תמיד אומרים, תזכור את אשר עשה לך עמלק. הוא אמר, לא, זכר אשר עשה לך עמלק. מה הוא אמר, מה זה זכר? רק שרים להרוג. אומר לו, דוד המלך לא זכר, אלא תזכור, משום זיכרון. הוא לא קרא ניקוד נכון, הפך את הזכר, קום תזכור לזכר, ועד רק את הזכרים הוא הרג. הלך לרב שלו, הגמרא בבא בתרא דף כ"א אומרת, שהרג את הרב שלו. אומר לו, אתה בגללך עכשיו דוד המלך מפטר אותי מהתפקיד. מה כתוב? כתוב, לימדת אותי, הרב לא יודע לקרוא נכון את המקרא. זכר,
תימחה, מה זה זכה? את הסחרים. דוד המלך אומר, לא, תזכור, כל המלאכך זכה בנקבה. הוא התלונן על שאול המלך. למה שאול המלך לא הורג את, את כל המלאכים? לקח את יואב בן צוריה, ויואב בן צוריה טעה בפסוק. אז תראו באמת, מה גורם לבן אדם שלא לומד, אפילו בקריאה נכונה, אפילו הגמרא אומרת, עדיף בן אדם שקורא נכון, שמאשר תלמוד גדול. אם אדם לא מבין את המשמעות, תראו מה קורה לדברים האלה. אז אם כן, עלינו באמת להרבות בלימוד, שככה, למה חכם נקרא חכם? הוא כל הזמן מחכים. אפילו רבותינו, היה אחד הרב הרופא, מתקופת גירות ספרד, אומר, אתה הולך במדבר, יש לך את, את העצים של הסברסים, תעשה שם חור ותשתה את זה במקום שאין לך מים. מי חושב שיש לך מים בתוך הכלח של הסברס? חשבתם על זה פעם, לשתות כזה דבר? זה עלו בר, אבל לשתות את זה מיש מקום שאין מה לשתות. הרשימון שקופ, לפני השואה, לקח כמה תלמידים, תהיה איתם בפרדס, ביער. הוא אומר להם, זה פטריה רעילה, זה פטריה לא רעילה, זה צמח אכילה, זה לא... אמרו, ראש הישיבה אין לו מה לעשות, לתהל איתנו בעשבים, מה זה כאן שיעור, אה? יש מלא פטריות. כן, אחר כך מה התברר? אבל תראה מה זה רב שמעון שקופ, מה התברר? אחר כך מה היה? היה שואה, נכון? ואז התלמידים האלה ברחו לפרטיזנים ליערות, כל מה שרב שקופ לימד אותם קודם השואה, זה מה שיציל אותם. אז התורה תמיד מחכימה, אדם נקרא תמיד חכם גדול, איך קוראים לו? תלמיד חכם, למה תלמיד חכם? כי עדיין הוא רק תלמיד של החכם, והחכם מה נקרא? אבי תלמיד של החכם. כי תמיד זה היופי ביהדות, תמיד אנחנו רוצים ללמוד ביותר.